נדבר על הקשר בין איזון לזוגיות. לכולנו בעבר היו מערכות יחסים שיכלו להצליח, אבל הם נכשלו. אחת הסיבות לכך זה חוסר איזון בין בני הזוג. והיום נמצאת איתנו גיליה שחם, מומחית ליצירת שינוי במערכות היחסים באמצעות פאנג שווי ואסטרולוגיה הסינית. שלום גיליה. שלום. אז מה זה בעצם פאנג שווי? פאנג שווי הוא בעצם דרך לאזן את החיים שלנו, דרך זה שאנחנו מאזנים את הבית, האנרגיות שקיימות בבית שלנו. זאת אומרת, הבית שלנו משפיע ישירות עלינו. נכון. על האנרגיות שלנו ועל האיזון שלנו בחיים. נכון. אוקיי, אז מה הקשר בין פאנג שווי לזוגיות? ברגע שאנחנו ניצור איזון אנרגטי בבית שלנו בין הגבר והאישה, בעצם אנחנו נהדהד את זה החוצה, דומה, על העיקרון של דומה מושך דומה, אנחנו בעצם נזמן את זה לחיים שלנו. ממה מתחילים בכלל? איך יוצאים את האיזון הזה? היום אנחנו נתמקד אולי בחדר השינה, שבפאנג שווי זה נקרא מקדש הזוגיות. בבתים רבים, בחדרי שינה רבים, כשאני נכנסת המיטה מוצמדת לפינה, מטעמים פרקטיים, כי יש יותר מקום. אבל אנחנו בעצם, גם אם כרגע אין לנו זוגיות, אנחנו צריכים ליצור מקום עבורה ולשדר ליקום, יש כאן מקום גם לבן זוג נוסף, לאדם נוסף. ולכן צריך להזיז המיטה מהפינה וליצור מעבר משני הצדדים, למיטה, לעלות ולרדת. כן. הבעיה הזאת מאוד מוכרת לי גם בדירת הריקוד שלי, זה מה שהיה, כי כשאנחנו רווקים אז אנחנו חיים בדירות קטנות, ואז מטעמים פרקטיים בעצם מזיזים את זה לצד אחד כדי לעשות מעבר יותר גדול, ולא קולטים בעצם שזה משפיע על האנרגיה בתוך הבית ועל אנרגיה שלנו. מה שאנחנו משדרים ליקום, אין פה מקום לעוד בן אדם. אנחנו צריכים להזיז את המיטה, גם אם זה אומר שקצת יהיה לנו פחות מקום בחדר, וגם אם יש מעט מקום לכל אחד מבני הזוג לעלות ולרדת, זה עדיף מאשר שלא יהיה פה איזון. אוקיי, אז הזזנו את המיטה מהקיר, מה עוד אפשר לעשות? אוקיי, הדבר השני זה באמת להסתכל על החדר ולראות אותו מבחינה עיצובית. מבחינה עיצובית יש חדרי שינה שהם בצבע ורוד או בצבע מנומר, ואנחנו צריכים קצת לצמצם את החדר השינה מבחינה עיצובית כדי שיהיה גם מקום לביטוי עיצובי של בן הזוג שלנו או בת הזוג שלנו. לצמצם את עצמנו כדי לתת מקום לעוד מישהו שאנחנו רוצים להכניס לחיים. נכון. מה עוד? יש עוד משהו שאפשר לעשות? יש הרבה נשים שרוצות ליצור זוגיות והן כבר עכשיו אימהות, הן תולות את תמונות של הילדים על הקיר בחדר השינה. תמונות של ילדים... שזה בעצם כל עולמה. נכון, אבל זה בדיוק העניין. שחדר השינה הוא מקדש הזוגיות, צריכים להיות בו דברים שקשורים לזוגיות. וברגע שהאישה מכניסה את הילדים לתוך הזוגיות שלה, אז היא לא מבינה מדוע אין מקום עכשיו לבן הזוג להיכנס. היא כל הזמן עסוקה בילדים, אז אנחנו מוציאים את זה באופן סימבולי מחדר השינה אל הסלון, אל פינת האוכל, ובעצם אנחנו מפנים מקום ליצירת זוגיות בחיים שלנו. כי הילדים לא לוקחים מאיתנו את המקום של הזוגיות. זאת אומרת, צריך להיות איזון בין כמה החיים שלי קשורים לילדים שלי, וכמה אני נותנת גם מקום לזוגיות. יש לנו הרבה מקום לילדים שלנו, אבל לא על חשבון הזוגיות. הדבר נוסף זה בעצם ליצור סימטריה בחדר השינה. זאת אומרת, שגם אם כרגע אנחנו ישנים לבד, בכל זאת צריך שיהיו שתי כריות, שתי שידות, שתי מנורות, שני שטיחים, שהכל יהיה סימטרי, כדי שבאמת מי שמגיע ירגיש שיש לו כבר פה מקום לצידנו, וזה גם מה שאנחנו משדרים ליקום בסופו של דבר. יש פה מקום לעוד בן אדם לצידנו. אני חושבת שזה גם חשוב, לא רק מבחינת החדר, אלא כל פעם שנגיד אני חוזרת הביתה ואני רואה שיש פה מקום לעוד מישהו, אני שמה את זה בסדר עדיפויות העליון, באמת להביא את המישהו הזה לחיים שלי, כי כבר הכל מוכן ומזומן בשבילו, וגם אם הוא ייכנס לשם, זאת התחושה שהוא יקבל, גם אם הוא לא מבין אם זה סימטרי, אבל הוא מקבל את התחושה הזאת. נכון. כן? יש עוד משהו שאפשר? כן, הדבר האחרון, עד עכשיו דיברנו פחות או יותר על נושאים כלליים, אבל באמת לכל אחד ואחת מאיתנו יש את הזוגיות שהוא חולם עליה, שהיא חולמת עליה.
וזה הזמן באמת לשבת ולכתוב בצורה מסודרת מפורטת מה הזוגיות שאני רוצה לחיים שלי, איך תראה הזוגיות הזאת, לא רק איך הוא או היא יראו, אלא מי אני אהיה בזוגיות, איזו מערכת יחסים זאת תהיה. איזה יחסים יהיו ביני לבין בן הזוג. שותפות, חברות, יותר מגע, יותר תקשורת. מה אנחנו מזמנים בעצם לעצמנו? לכתוב את זה בצורה מסודרת ואז ללכת ולחפש תמונות או חפצים שהם ישדרו את זה ובעצם אותם להכניס לחדר השינה, לתלות אותם על הקיר מאחורי המיטה שלנו, או אם אנחנו יודעים היכן נמצא האזור הדרום-מערבי של הבית, של החדר, גם בגב של הבית, לתלות שם את התמונה או להניח שם את החפץ שמשדר את הזוגיות, ובאמת להגיד שלום לכל התמונות שלא משדרות את מה שאנחנו רוצים לחיים שלנו, אם זה תמונות של נשים עצובות או בודדות. יש גם את הטעות הנפוצה שאני רואה אצל הרבה רווקים או רווקות, שהם כן שמים תמונה של שני בני זוג, אבל כל אחד מהם מסתכל בעצם לכיוון שונה, ואז הם לא מבינים איך זה שאין תקשורת בינם לבין האנשים שהם פוגשים. והם אומרים, אבל כן, שמתי תמונה של זוגיות, שזה למעשה לא... רק שכל אחד נראה בודד בעולם שלו, או יושב גב אל גב, אין קשר ביניהם. אז באמת לשים לב לדברים, לפרטים הקטנים האלה, ולהכניס את התמונה שמעידה על הזוגיות שאנחנו רוצים, ובעצם אנחנו מהדהדים אנרגיה מסוימת לעולם, וכמו שאמרתי, דומה מושך דומה. ובעצם מה שאנחנו משדרים את זה, אנחנו נקבל. אנחנו צריכים להיות מאוד מדויקים עם מה שאנחנו מבקשים. זה נכון לא רק לגבי פאנק שווי, זה תמיד נכון לדעת מה אנחנו בעצם רוצים, כי אז אנחנו נגיע לשם, ולא כל דבר הסיט אותנו מדרכנו. הוא נראה חתיך, אז אני אלך על זה, בלי שיש שם משהו מהותי שאני מחפשת. נכון. ולפעמים נדמה לנו שברור לנו מה אנחנו רוצים, רק כשאנחנו יושבים וכותבים רשימה, אנחנו באמת מגלים שאנחנו לא ממש יודעים מה אנחנו רוצים, ואת הבלבול הזה אנחנו משדרים ליקום, בין אם באמצעות מחשבה או אמירה או תמונות שאנחנו תולים סביבנו, ולא מבינים למה אנחנו מקבלים את זה. אז מאוד מאוד להיות מפוקסים על העניין הזה. יפה מאוד. אז תודה רבה לך. בשמחה. ואנחנו כבר מתחילים לעצב את החדר שינה שלנו אחרת, כדי לזמן מהיקום את אותו בן זוג שאנחנו מבקשים, או בת זוג. ושזה יהיה מאוזן. ושזה יהיה מאוזן, כמובן. אז תודה רבה, ביי.